אז שלום לכולם, ואני שמח שהצטרפתם אליי ל-Overview על המדריך האינטרנטי לעבודה נכונה בעגלות וחנויות קוסמטיקה, איך להרוויח כמה שיותר, לנהל את הכסף נכון וליהנות מהתהליך. אז הרבה בעלי עסקים, בעלי חנויות, בעלי עגלות שואלים אותי בעצם מה זה המדריך הזה ומה הוא יכול לתת לי ולעובדים שלי. אז בדקות הקרובות אני הולך לספר לכם באמת על הכל, מה הולך להיות שם, איזה ערך תקבלו עבורו, וכמובן שאם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לפנות אליי ואני אשמח לענות. אז קודם כל אני רוצה לספר לכם על עצמי. שמי אופיר כהן, בן 31, אני בתחום העגלות והחנויות משנת 2009. הייתי מנהל, איש לוגיסטיקה, טריינר בחברות שונות, באמת עבדתי בהמון מדינות בארצות הברית, בהמון סטייטים, בפלורידה, בקליפורניה, באינדיאנה, ג'ורג'יה, טנסי. בתפקיד האחרון שלי הייתי טריינר בחברת Infinite Beauty בקליפורניה. לפני שנה בערך הקמתי את האתר עגלות.info ואת עמוד הפייסבוק המפתח שלך לעגלות וחנויות קוסמטיקה. המטרה של האתר ושל העמוד היא באמת לעזור לעובדי עגלות וחנויות קוסמטיקה בכל העולם, למקסם את עצמם, להצליח. אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולעמוד שלי ולראות פוסטים שכתבתי בנושאים שונים שקשורים הן בעקיפין והן במישרין לתחום העגלות וחנויות. אז אין לי שום עניין להדיר את עצמי, אבל באמת חשוב לי שתדעו שאני סלזמן ברמה מאוד גבוהה. כמובן שראיתי סלזמנים טובים ממני, אבל בהחלט הייתי טוב יחסית לרוב האנשים שעבדתי איתם. כפי שאתם יכולים לראות, מחירות של $1,000, 6,000, 7,000. פה מצד ימין אפשר לראות מחירה שעשיתי לזוג הודים $5,000. מי שבתחום יודע שהם אנשים שלא קל למכור להם. ושוב, אין לי שום מטרה להדיר את עצמי. את רוב מה שאני יודע למדתי מאנשים אחרים, מספרים שקראתי, ממנטורים שפגשתי, ובאמת המטרה העיקרית שלי היא לקחת את הידע שקיבלתי ולהעביר אותו לעובדים שלכם על מגע של כסף. אז בעשור האחרון שאני עובד בעגלות וחנויות, הבחנתי בעצם 3 טיפוסים שעושים עגלות וחנויות. הטיפוס הראשון הוא טיפוס שלא עושה כסף. אני מניח שיצא לכם לראות עשרות, אם לא מאות, אנשים מהסוג הזה, וזה באמת חבל. זה עובדים שאחרי חודשיים 3 שהם לא מצליחים, הם נשברים, עוזבים את הפקלאות שלהם וחוזרים לארץ, או שהם עוברים לאזור אחר, וזה עובדים שחבל לאבד. כי אני באמת מאמין שכולם יכולים להצליח בתחום הזה. מה שחשוב זה ה-state of mind שמגיעים איתו לעבודה, הכלים שמקבלים במהלך ההכשרה, וזה באמת המטרה של המדריך שלי. היא בעצם לעזור בעיקר לטיפוס הזה, וכמובן לטיפוס מהסוג השני, זה הטיפוס שכן עושה כסף אבל לא שומר עליו. לי יצא לראות גם המון אנשים שכן היו מאוד טובים בעבודה הזאת, אבל לצערי הם לא חזרו לארץ עם כסף. מה שהם כן חזרו איתו זה הרבה מכנסי דיזל, שעון רולקס, אבל בהחלט לא כסף שהם יכולים להשתמש בו לחיים שלהם. והטיפוס השלישי הוא הטיפוס אהוב עליי ביותר, וזהו בעצם הטיפוס ששמתי לעצמי למטרה להפוך כמה שיותר עובדי עגלות וחנויות. זה הטיפוס שעושה כסף ושומר עליו, ובאמת בזה עוסק המדריך שלי. המטרה שלי היא למקסם את העובדים שלכם, שהם ימקסמו את עצמם, ימקסמו את הרווחים שלהם, וכמובן ימקסמו את החיסכון, כי זה באמת מה שחשוב בסופו של דבר. כמו שאומר וורן באפט, it's not how much you make, it's how much you keep. בסופו של דבר מה שחשוב זה כמה כסף נשאר לנו ביד.
את המדריך כתבתי מנקודת המבט הבאה. מה אני הייתי רוצה לדעת ביום הראשון שעליתי על המטוס לאמריקה? איזה ארגז כלים אני הייתי שמח לקבל לתקופה הארוכה שלי בעגלות. אני בטוח ב1,000,000% שאם הייתי יודע אז את מה שאני יודע היום, הייתי עושה פי כמה וכמה יותר כסף. ושוב, המטרה שלי היא לתת לעובדים שלכם את חלק גדול מהידע שיש לי על מגש של כסף. אז קצת על המדריך. המדריך הוא מדריך אינטרנטי. הוא מכיל 10 מודולים אשר נפתחים בצורה הדרגתית. בכל יום נפתח מודול אחד, על מנת שבאמת הלימוד יהיה חלק מהתהליך. אין עניין לקרוא את כל המדריך ביום אחד, מצד שני אין עניין לגמור אותו ב4 חודשים. פרק זמן ממוצע אמור להיות משהו כמו חודש. כל מודול מכיל סרטון וידאו וטקסט כתוב. כמובן שאפשר תמיד לחזור לפרקים הקודמים ולחזק את מה שכבר קראנו. כל אחד מהמודולים מוקדש לנושא אחר שקשור באופן ישיר או עקיף לעבודה בעגלות וחנויות קוסמטיקה. תכף אני אכנס למדריך עצמו ותוכלו באמת לראות את הראשי פרקים. העובדים שלכם יכולים להתחבר בקלות דרך סמארטפון או המחשב אל המדריך והוא זמין להם תמיד. אני באמת מאמין שהדרך לליבו של העובד נמצאת בכף ידו, דהיינו הסמארטפון שלו. זה באמת כלי מאוד מאוד חזק, כלי שנמצא איתם כל הזמן, בהפסקות, בשירותים, לפני השינה, ובאמת המטרה היא ככה ליצור את המציאות הזאת שבעצם הם עסוקים בלהתקדם כל הזמן. בנוסף למדריך, כל עובד מקבל התראות למייל להמשיך לקרוא את המדריך, וכן טיפים נוספים כמו משפטי סגירה, משפטי מוטיבציה להצלחה ועוד. אז באמת יש פה 2 מערכות. יש פה את המערכת של המדריך שבעצם מכיל 10 פרקים, ויש בנוסף לזה טיפים שאני שולח להם כל הזמן, ככה גם להזכיר להם להמשיך לקרוא את המדריך. באמת מניסויים שערכתי, הסיכוי לקרוא את המדריך ולהתקדם בו גדלה ככל שמקבלים את התזכורות האלה. והמחיר של המדריך נע בין 20 ל-25 דולרים, כמובן שזה תלוי בכמות. מה שמאוד חשוב לי שתדעו זה שאם אתם או העובדים שלכם לא תאהבו את המדריך שרכשתם עבורם, אתם תקבלו את כל הכסף בחזרה. והבונוס יהיה שהמדריכים יישארו אצלם. אוקיי? אני לא מתכוון לקחת להם את המדריכים. זה באמת מה שנקרא מערכת של ווין-ווין. זאת אומרת שאם העובדים שלכם מקבלים מהמדריך שלי את מה שאני רוצה שהם יקבלו מהמדריך שלי, זאת אומרת להיות גם סלסמנים טובים יותר, גם ליהנות ממה שהם עושים, וגם כמובן לדעת לנהל את הכסף נכון, אז הם הרוויחו, אתם הרווחתם ואני הרווחתי. אם הם לא קוראים את המדריך או שהם לא מקבלים ממנו ערך, מה שקשה לי מאוד להאמין, אז כמובן שאין לי בעיה להחזיר לכם את הכסף בחזרה. בסופו של דבר זאת מערכת של אימון, אני מולכם, אתם מולי, ובאמת המטרה היא שגם אתם תרוויחו מזה וגם אני. לפרטים נוספים והרשמה תוכלו או לפנות אליי לכתובת המייל ofircohen1985@gmail.com, או לשלוח לי הודעה לוואטסאפ ל-972-523-274426. ועכשיו באמת אני רוצה להראות לכם את המדריך, איך הוא נראה מבפנים. עכשיו אנחנו ניכנס למערכת. אז זה נראה ככה, יש פה בעצם 12 פרקים, פרק אחד של הקדמה, 10 פרקים ומילות סיום. אתם יכולים לראות את הנושאים שבעצם אני עוסק בהם. הפרק הראשון הוא תמצאו את מה שמניע אתכם ונותן לכם מוטיבציה. פרק שני, התמדה עם מילת המפתח להצלחה. תבחרו לאהוב את מה שאתם עושים, תשקיעו בעצמכם, כשהגלים מתחזקים החזקים מתגלים. 5 דברים המכירה עומדת, כימיה עם הלקוח, כמובן שהפרק עוסק באיך ליצור כימיה עם הלקוח, והפרק השמיני הוא עוסק בכסף, גם איך לנהל אותו נכון וגם מה לעשות איתו הלאה.
הפרק התשיעי עוסק באמור לי מהם הרגליך ואמור לך מי אתה. אחת המטרות של המדריך היא בעצם לקחת את העובדים שלכם ולהפוך אותם מעבר למה שנקרא מכונות מכירה, אלא לאנשים שעוסקים בעוד דברים בחיים שלהם, כמו ספורט, תזונה נכונה, כמובן לעזור להם למצוא את התחומי עניין שמעניינים אותם ולעסוק בהם. אני חושב שזה גם הופך אותם לאנשים טובים יותר וגם לסזמנים טובים יותר. והפרק העשירי עוסק בפרקטיקה. אוקיי? כפי שאתם רואים, רוב המדריך הוא באמת על המיינדסט. אני באמת מאמין שאם יש לכם עובדים, מן הסתם אתם עובדים איתם על הפיצ'ים ומלמדים אותם איך למכור, אבל בסופו של דבר זה לא משנה כמה פיצ'ים הם יודעים אם הם לא מגיעים מכווני מטרה בבוקר לעבודה. ובואו באמת ניכנס לאחד הפרקים ונראה איך זה נראה. אז הדוגמה, הפרק הראשון נראה כך. כפי שאתם רואים, יש את השם של הפרק, פה יש סרטון וידאו קצר, שפשוט לוחצים פליי, והוא מתחיל לרוץ להם. בחלק מהמדריך יש, אני אפסיק את זה, בחלק מהמדריך יש מצגות, חלק מהמדריך אפשר לראות אותי מדבר, חלק מהמדריך יש אנשים אחרים שבעצם מציגים את הנושאים. יש פה משפט, תמיד כל פרק יתחיל במשפט מאוד מאוד חזק, ולאחר מכן יהיה פרק כתוב, אתם יכולים לקרוא ולהתרשם. אז זה הפרק הראשון, והפרק תמיד מסתיים בשאלות לסיום ובהמלצות. באמת מה שחשוב פה זה לא רק לקרוא, אלא ליישם. זה לדוגמה הפרק הראשון. הפרק השני, התמדה עם מילת המפתח להצלחה. שוב, הפרק תמיד יתחיל בסרטון, פה אפשר לראות אותי מדבר ומסביר על התמדה ועל החשיבות שלה לחיים שלנו. פה יש משפט של צ'רצ'יל, Success it's not final, failure it's not fatal, it's the courage to continue that count. וכמובן הפרק הכתוב, ולאחר מכן שאלות לסיום והמלצות. וכן הלאה, 10 פרקים. וכמובן לא לשכוח שיש את מערכת הניוזלטר שהם בעצם הולכים לקבל על בסיס, בהתחלה זה יהיה יומי, אחרי זה ירד לפעם ב3 ימים, טיפים, עצות, משפטי סגירה וכן הלאה. אז שוב, הייתי שמח אם אתם בעניין, אתם מוזמנים לפנות אליי, לכתוב את המייל שלי או לוואטסאפ שלי. שיהיה לכולנו בהצלחה.